אוקיי, נסביר באמת איך אנחנו מתחילים להיות שותפים. כדי להיות שותפים בדף הבית אנחנו צריכים ללחוץ פה על Click here to activate כדי בעצם להפעיל את החשבון שלנו. אנחנו צריכים לשלם על זה $10. יש פה כל מיני עניינים, אם זה עבור עורך דין, בעצם גיבוי משפטי, יש את התשלום מסוים, אוקיי, שזה בעצם אומר שאנחנו שותפים ויכולים בעצם לשתף אנשים. זה כמו בעצם רישיון כזה שאנחנו מקבלים כדי לאפשר לנו לשתף עוד אנשים. אוקיי, אחרי שנלחץ כאן נגיע למסך הזה, אנחנו רואים כאן של פרטנר, כדי להיות שותף זה עולה לנו 9.95 לחודש. כאן נמלא את כל הפרטים. First name זה השם הראשוני שלנו, last name זה שם המשפחה שלנו, phone number זה מספר הטלפון, postal code זה המיקוד שלנו, country זה הארץ שלנו, city איפה אנחנו גרים, אדרס, כתובת. כאן בפיימנט אנחנו ממלאים את הפרטים של כרטיס האשראי, השם איך שכתוב בכרטיס, אם יש שם שני גם כמו שכתוב בכרטיס, שם המשפחה כמו שכתוב בכרטיס, המספר עצמו, תוקף הכרטיס בפורמט הזה, ו3 ספרות בגב הכרטיס, ספרות ביקורת. אנחנו מסמנים פה שאנחנו מקבלים עיקרי ועיקרי, מקבלים את התנאים ולוחצים Submit. אוקיי, כמו שאנחנו רואים כאן שבאמת your payment was successful, process and you now have affiliate access. ועכשיו יש לנו גישה באמת להיות שותפים, ואנחנו יכולים באמת לשתף ולצרף אנשים. טוב, לאחר שנרשמנו כשותפים, אנחנו רואים כאן בדף הבית Welcome יעקב, פרטנר, סטטוס, אקטיב, אנחנו בעצם מופעלים בתור שותפים. איך אנחנו בעצם שולחים הזמנות לאנשים כדי לצרף אותם תחתנו. אוקיי, בלשונית כאן של פרטנרס, ב-reports, אוקיי, אנחנו הולכים לבינארי view. אנחנו רוצים לראות בעצם את המבנה הבינארי. במבנה הבינארי יש אותנו, כמו שאתם רואים זה אני. אוקיי? ואני יכול לבחור איפה אני רוצה למקם את החבר שאני רוצה לצרף. או בצד שמאל, או בצד ימין. אוקיי, לצורך העניין נגיד שאני רוצה עכשיו למקם את החבר שאני רוצה לשלוח לו הזמנה בצד ימין. אני לוחץ על צד ימין. ו-Send Invitation. אוקיי, לשלוח לו הזמנה. כאן אני רושם את השם שלו. כאן את השם המשפחה שלו. כאן את האימייל שלו, שאליו אני הולך לשלוח את ההזמנה. username זה בעצם השם שהוא רוצה שיהיה לו, שאני מחליט לו, נגיד מה השם המשתמש שיהיה לו כדי להיכנס לחברת Infinii, לאתר. וזה כאן זה אני, פה לא נוגעים בשום דבר. ושולחים send invitation, אוקיי? שולחים את ההזמנה ושיתפנו. לאחר מכן אנחנו כבר נראה אותו כאן, אחרי שהוא יירשם, הוא ייכנס ואנחנו בעצם נבנה פה את הבינארי שלנו, וככה נגדל ונגדל. פה אנחנו רואים כאן את המשתמשים בצד שמאל ופה בצד ימין. שיהיה בהצלחה לכולנו ויום מקסים.